אוקיי חברים, בוקר טוב. אתמול ביפית התחלנו לתרגל התחמקויות, תזוזת ראש מקו ההתקפה בג'ב ובקרוס. שימו לב, עמידת קרב, טיפה מקופלים. התנועת ראש נעשית לא על ידי ראש, התנועת ראש נעשית על ידי צלעות פה. זה המכה. רגל העברת משקל לרגל האחורית ואתם זזים הצידה, לסת צמודה לכתף, יד ימין פה. אראה לכם איך זה נראה מהצד. זה. עכשיו, מהמצב הפרונטלי, פה. הנה אני עומד פה ישר, כדי לזוז מקו ההתקפה. זה מה שקשור לג'ב. בעת שאתם זורקים קרוס, זה גם תזוזת ראש. אותו דבר. הראש יורדת שמאלה והצידה. הלסת צמודה לכתף. עוד פעם. משקל, הרגל קדמית, יד שנייה פה למעלה. פה, מקפלים את הצלעות פה, את השומן שלכם. נראה לכם את זה מצד שני. ומהמצב הפרונטלי. כדי לא לקבל מכת נגד, מכת קונטרה. בהצלחה.